שלום? מי נמצא שם? היי גור קטן. לא, אל תפחד. אני לא אפגע בך. אתה נמצא כאן לבדך. אני מחכה פה לחבר. הוא יגיע בקרוב. אל לנו להיות לבדנו. אני אשמור עליך. מי אתה? אני יודע מה אתה. אני יודע מאין באת. רוצה לראות. כן. לרוב בני האדם נשארים בכפרים, אך לעתים הם נודדים, וכשזה קורה, מאורותיהם נושמות בחושך. הם קוראים לזה הפרח האדום. הוא מביא חום ואור והרס לכל דבר בו הוא נוגע. הנווד המגן על גורו. שירחן סיים את חיי הגבר. הפנתר מצא את הגור, והגור הזה הוא אתה.